הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו עומדים היום בעזרת השם עמודים קכ"ז עד קכ"ט. אנחנו נמצאים בעמוד קכ"ז במאמר כל זימנה דמשה קיים באות שפ"ה. שפ"ה למעלה. פתח רבי חייא ואמר, ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך וגומר, תחזי. כל זימנה דאבא משה קיים, בעלמא, הבה ממחה בידיו די ישראל, וגין דלא השתקחון, בחיובה, כמקוד שבריחו, ובגין דמשה השתקח בניו, לא יהיה כי ההוא דרה, עד דרה, דייתה מלכה משיחה, דייחמו, יקר הדיקוד שבריחו. כבתיו דאינו נתדבקו, מה דלא ידבקו, דרין אחרנין. שפ"ה. פתח רבי חייא ואמר, ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך וגומר, בואו ראה, כל זמן שמשה היה חי בעולם היה מוחה בידיהם של ישראל שלא ימצאו בחטא לפני הקדוש ברוך הוא. ומשום שמשה נמצא ביניהם, שמשה זה בחינת האמונה, שאמונתו של האדם, כל זמן שהיא חיה בתוכו, היא מוכה בידו שלא ימצא בחטא. ומשום שמשה נמצא ביניהם לא יהיה כדור ההוא עד הדור שיבוא מלך המשיח. שיראו כבוד הקדוש ברוך הוא כמותם, שהם במעמד הר סיני השיגו, או בים, אחרי שירת הים, השיגו מה שלא השיגו דורות אחרים. ולכן, דור המדבר היו דור של צדיקים גדולים, יש לנו הרבה מה ללמוד מהם, אבל הגילוי הגדול שהיה להם יהיה, כפי אומר לנו כאן, רק בדור משיח. בזמן שיבוא מלך המשיח. סימנים לזה של גילויים, אפשר לראות גם בשלהי ביאת המשיח, וזה כבר עכשיו אנחנו יכולים לראות שיש לנו כזו מציאות. שפ"ו. שפ"ו. דתנינן חמת שפחה חדה על ימה, מה דלה חמת עינה די חזקן נביאה. אינו נדבקו כל כך, נשיון די ישראל כל שכן, בניו כל שכן, גוברין כל שכן, סנדרין כל שכן, נשים כל שכן, וכל שכן נביאה אלאה מימנה משה, דיו על כולה. ואשתלין תהיה מדברה מרחשים חוכמתה כל כך, כל שכן חכימי דרה, כל שכן אינו דקיימי קמי דרבי שמעון, ואולפי מיני וכל יומה, כל שכן וכל שכן רבי שמעון, דאו אלאה על כולה. שלמדנו, ראתה שפחה אחת על הים, מה שלא ראתה אין יחזקאל הנביא. ואם הן, השפחות, השיגו כל כך נשיהם של ישראל, לא כל שכן. ובניהם, לא כל שכן. ואנשים, לא כל שכן. וסנהדרין, לא כל שכן. והנשיאים, לא כל שכן. ולא כל שכן אבי העליון הנאמן, משה, שהוא על כולם. שימו לב שהוא אומר את הנשים שהן פחותות מהבנים. שפחות, נשים, בנים, אנשים, סנהדרין, נשיאים ומשה. בנות בכלל לא מדובר. הבנות לא משיגות. ועתה אלו הסוחרים שבמדבר היו דובבים חוכמה כל כך מכל שכן חכמי הדור. מכל שכן אלו הנמצאים לפני רבי שמעון ולומדים ממנו בכל יום. כל שכן וכל שכן רבי שמעון עצמו
שהוא עליון על כולם. אז אנחנו רואים שיש איזשהו שבח עצוב וגדול על המציאות של הצדיק בעולם. והמציאות הזאת מראה לנו גילויים. אז אם יש לנו כאלה גילויים, אז צריך לתלות את הכל לפי איזושהי היררכיה. לא לכולם מתגלה הכל. כמו שאנחנו רואים עכשיו, שיש גילויים עצומים וגדולים בעולם. בזכות בעל הסולם, הרבש, לפניהם, הרי הקדוש, הבעל שם טוב, ועוד גדולי החסידות, וגם גדולי ישראל, גם אלה שלא היו בחסידות. אז אנחנו רואים אם כך, שכשהצדיקים מחזיקים את העם שלא יחטאו, אז יש גילויים גדולים בעולם. לעתים, אלה שנמצאים במדרג היותר נמוך של היכולת שלהם להשיג, הם לא רואים שזה בגלל הצדיק, אבל בהחלט, כשאנחנו מסתכלים על זה מלמעלה, צריך להעריך את הצדיקים, צדיקי הדור, את רבי שמעון בדורו, משה רבנו בדורו, וכל צדיק וצדיק בדורו. שין פי זין. שין פי זין, בתר דמית משה. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. בתר דמית משה מה כתיב, וקם העם הזה בזנה וגומר, כך וי לאלמה כד הסתלק מני רבי שמעון. דמבואי דה חוכמתה הסתתמו מעלמה, ויבאי ברנש מילה דה חוכמתה, ולה ישכח מן דה ימה, וטען כל עלמה באורייתה, וגין דה לה ישתקח בעיניו, מן דתאר בחוכמתה. על ההוא זימן הכתיב, אם כל עדת ישראל ישגו, ואם ישגו באורייתה, ולא ינדיון אורחה, במאיהו, בגין ונעלם דבר מעיני הקהל. דה לה ישתקח מן דה ידה לגאלה, עמיקתה דה אורייתה באורחה. ואי לאינו נדרין, למשתכחי כדן בעלמה. אחר שמת משה, מה כתוב? וקם העם הזה וזנה וגומר. כך, אוי לעולם, כשהסתלק ממנו רבי שמעון, שמבורי החוכמה, עברנו לעמוד קכ"ח, שמבורי החוכמה הסתתמו בעולם. ויבקש אדם דבר חוכמה ולא ימצא מי שיאמר. וישגה כל העולם בתורה, ולא ימצא מי שיעוררו בחוכמה. מפריד. על זמן ההוא כתוב, ואם כל הדת ישראל ישגו, דהיינו, ואם ישגו בתורה, שלא ידעו דרכיה, במה הם, משום ונעלם דבר מעיני הקהל, שלא יהיה נמצא מי שידע לגלות עמקות התורה ודרכיה. אוי לאלו הדורות שימצאו אז בעולם, שעמקות התורה היא החשובה. אפשר לראות את התורה ברבדיה החיצוניים, זה יכולים לראות, אבל אנחנו מבקשים לראות את פנימיות התורה, את העומק שבה, את הסודות הגנוזים בה. העומק הוא חייב להתקלף מהזמן והמקום ומהרדידות. ככל שהדבר יותר עמוק הוא יותר כללי, ככל שהוא יותר כללי אפשר יותר לטעות בו. ולכן אדם צריך להיזהר בהבנת התורה שלו ולקבל את התורה למי שיודע אותה. אחד הגילויים הגדולים שיש לנו בעולם, זה תלמוד עשר ספירות, שדרכו אפשר להשיג בעזרת השם סודות גדולים מאוד, ולכן כדאי בדורנו זה להתעסק בזה יותר. ואם אנחנו נתעסק יותר בתלמוד עשר ספירות, אז ממילא יתגלו יותר סודות, כי כל החוקים מסודרים שם בצורה נפלאה. עוד שין פחת, כן.
אם אנחנו מסתכלים על התורה כמשהו נצחי, שרלוונטית מעבר לזמן ומקום, למה צריך כל דור או כל כמה דורות אנשים גדולים שיורידו אותה יותר למטה או יפרטו אותה יותר או יכתבו עוד דברים על מה שכבר נכתב? אני לא הבנתי את היחס בין תחילת השאלה לסופה. יש בשאלה שלך התניה. למה זה סותר? אם יהיו אנשים גדולים שמורידים את התורה יותר ויותר, למה זה סותר את נצחיותה של התורה? אני שואל, למה זה נצרך? אם פירשו אותה בצורה מסוימת, והפירושים אמורים להיות נצחיים מעבר לזמן ומקום, זאת אומרת שאנחנו אמורים להבין את הדברים שנכתבו פעם, אוקיי. למה נצרך כל פעם... עכשיו אני מבין. זאת אומרת, אם התורה היא נצחית, אז למה נצרך כל פעם לפרש אותה עוד ועוד בצורות שונות, או כל צדיק בדורו בא ומפרש אותה כן. יותר לעם? זו השאלה. אוקיי, עכשיו אני מבין יותר. תודה על ההסבר שלך. התשובה היא בשאלה קצרה. אבל בבקשה תענה לי עליה, ואז אני אוכל גם לענות לך. איזה מידה של מכנסיים לובש ילד יתום? תלוי בהרבה דברים. כמו ילד יתום. באיזה דברים תלוי? תלוי מה הגובה שלו, המשקל שלו. אוקיי, עכשיו אני יכול לענות לך. כל דור ודור יש לו גובה אחר, משקל אחר. ולכן המכנסיים שלו לא מתאימים בדיוק לאותם מכנסיים, אבל תמיד צריך ללבוש מכנסיים. התשובה שלי במשל הזה, שכל דור יש לו תפקיד אחר במסע השלם של החלקים שצריך לבנות את הפאזל השלם של האדם, של האדם הרוחני. ובכל דור ודור צריכים לעשות איזשהו תיקון. ולכן ההסבר של התורה צריך להיות בהתאם לאותו דור. כי מה שמסבירים לילד בכיתה א', או אפילו לא בכיתה א', מה שמסבירים לאדם שצריך להכין את האוכל, שונה ממה שמסבירים לאדם שצריך לסדר את הספרים. כל אחד מסבירים לו הסבר אחר על אותו דבר. על מה מסבירים לו? על אהבת הכלל. רק זה מוסבר באופן קצת שונה, אבל על אותו רעיון. לכן כל גדולי ישראל, מההתחלה עד הסוף, אמרו בדיוק אותו דבר. אף אחד מהם לא אמר דבר אחר. כולם, בלי יוצא מן הכלל, אמרו דבר אחד. רק הלבישו את זה בכל מיני צורות. אתה יודע, אוכל עושים. אתה מכיר את פרשת הצווה, שעם אותו כפרי, את כל הדברים הטובים נתנו לו מהחיטה. אותה חיטה, אפשר בהרבה צורות. תלוי לפי הגובה והמשקל, לפי זה המכנסיים. שין פי חט. אמר רבי יהודה, זמין קודשא בריחו לגלה רזינה מקין דאורייתא, בזימנה דמלכה משיחה, בגין דמעלה הארץ דעת השם כמים לים מכסים. וכתיב, ולא ילמדו עוד איש את רעהו ואיש את אחיו לאמור, דעו את השם, כי כולם ידעו אותי, למקטנם ועד גדולם. אמן כן יהי רצון. אמר רבי יהודה, עתיד הקדוש ברוך הוא לגלות סודות עמוקים בתורה בזמן מלך המשיח. עכשיו, בזמן בעל הסולם. משום שמלאה הארץ דעה את השם. כמים לים מכסים. וכתוב, ולא ילמדו עוד איש את אחיו ואיש את רעהו לומר, דעו את השם, כי כולם ידעו אותי, למקטנם ועד גדולם. מאוד משמח. מאוד משמח, למרות שנראה שבן אדם אומר, אבל אני רוצה לדעת. אבל ידע, כאשר הוא נמצא בעולם, ובני אדם מתנהגים על פי האמת, אז לכולם טוב יותר. במיוחד, כשיש אהבה בעולם. אנחנו לא רואים שמלאה הארץ דעה את השם. איזה דעה? לאמור דעו את השם, כי כולם ידעו אותי למקטנם ועד גדולם.
על הארץ דעה אולי, אבל את השם אנחנו לא רואים. הרבה ידע יש היום בעולם. אבל צריכים לדעת את השם. דעת זה התחברות. היכולת להיות מחובר לאמונה האלוקית, היא דבר לא פשוט. אבל ברוך השם אנחנו רואים יותר ויותר שיש גילויים שהם הכנה לקראת זה. כאשר מתגלה חוכמת הקבלה בעולם, אז לאט לאט מתגלה הדרך להגיע להשם. אתה מתחיל מאמר חדש, אשר הנשיא החטא. עוד שין פייטט. שין פייטט. אשר נשיא החטא ועשה אחת וגומר בשגגה והשם. תנה רבי יצחק, מה ישנה בכל אתר דכתיב בהו ואים, כי עד את אמרת אם הכהן המשיח יחטא, ואם כל הדת ישראל ישגו, ואחה אשר נשיא החטא, ולקתי ואם נשיא החטא, מי כמיירה. אשר נשיא החטא וגומר. למד רבי יצחק, מה ההפרש שבכל מקום כתוב בהם ואם? כמו שנאמר, אם כהן המשיח החטא, ואם כל הדת ישראל ישגו, וכאן כתוב, אשר נשיא החטא, ולא כתוב, ואם נשיא החטא. מה זה מלמדנו? האם אשר, המילה אשר, אפשר לפרש אותה כאם, או שיש פה מובן אחר? בואו נראה את התשובה בשין צדי. שין צדי. אלא, אלין, כהנאי עלה משתכחי אחי בחטאה, דעה כהן עתיר לגרמי תדירה, בגין דמטולה דמרי העלה בכל יומה. ומטולה דישראל כולו, מטולה דכל חד וחד, ועל דעת הווה היו כד יחטא ובגין כך ואם כתיב. וכן, ואם כל הדת ישראל ישגו, תבעהו, דחולו, ישתחו בחובה חד, די אלין יחטון, אלין לא יחטון, בגין כך ואם כתיב. אבל לך אשר נשיא יחטא, ודאי, בגין דליבי גסבי, ואמר אזלין הבטרי, והתמנון תחותוי, ועל דע אשר נשיא יחטא, כגון דבר מצוות לא תעשה, והוא אביד חד מניו, ועל דע לא כתיב בוועים, דע מילוי לא בספקה אבו. הוא משיב, שכשכתוב ואים, אז זה לא, הסיכוי שהם יחטאו הוא קטן, לכן יש תנאי. זה לא ודאי שהם יחטאו. הוא כותב כך, הוא משיב, אלא אלו הכהנים אינם נמצאים כל כך בחטא, כי הכהן שומר את עצמו תמיד, משום שמסעו של אדוניו עליו בכל יום, הוא עסוק בעבודת השם. הוא מסעם של ישראל כולם, והמסע של כל אחד ואחד, ועל כן, פליאה היא אם יחטא, ועל כן כתוב ואם, דיינו יש התניה על בחינת החטא, כי לא ודאי שהוא יחטא. וכן, ואם כל הדת ישראל ישגו כפליאה, שכולם ימצאו בחטא אחד, שהרי אם אלו חוטאים, אלו אינם חוטאים. שכולם יחטאו, כתוב עם כל הדת ישראל, זה דבר לא שכיח, לא מצוי. לכן כתובים, אבל כאן, כשאומר אשר נשיא החטא, אומר ודאי החטא. למה? משום שליבו גאה בו. כי העם הולך אחריו, הוא מתמנה תחתיו. לכן כל מי שמקבל שררה, מקבל אפשרות להיות שר, מושל, מי שאומר מה לעשות, ושומעים בקולו, הוא צריך להיזהר לא לחטוא, משום שליבו גאה בו. עברנו לעמוד קוף כפתת. ועל כן אומר, אשר נשיא החטא. דהיינו, שעבר על מצוות, מצוות לא תעשה, ועשה אחת מהן. ועל כן לא כתוב, אם ואם, כי דברי חטאו אינם בספק, זה כמעט ודאי שהוא חטא. ואם הוא צדיק, אז כתוב גם, אין צדיק בארץ יעשה טוב ולא חטא.
אפשר גם לומר שהוא עסוק בלהיות כמו הקדוש ברוך הוא. כשאתה כמו הקדוש ברוך הוא ואתה ראש, אז זה מפחיד, כי אתה בטוח תחטא. למה? כי לבך גואה בך. כי אתה עושה כמו התפקיד של הקדוש ברוך הוא, אז איך תתבטל אליו? זה כמו להחזיק בית הפכים בתוכך. וזה הרי ידוע שבעולם שלנו אי אפשר להחזיק בית הפכים בנושא אחד. אפשר בבית זמנים או בבית מקומות. אבל כשיש לך תפקיד גם להיות כמו אדם שהוא שפל רוח בעיני השם, וגם זה שמושל, זה דבר מאוד קשה. מי כן הצליח לעשות זה? דוד המלך. שין צדי א', רבי יהודה פתח והנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים לאפוד ולחושן. מה ישנה? דמילין אלין הקריבו נשיאים ולא ברנש אחורה. והכתיב, כל נדיב ליבו יביאה את תרומת השם, וכתיב, ואבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן. רבי יהודה פתח והנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים לאפוד ולחושן. שואל, מה השינוי שדברים אלו הקריבו הנשיאים ולא אדם אחר? למה דווקא את הדברים האלה הנשיאים? והרי כתוב, כל נדיב ליבו יביאה את תרומת השם. ועוד כתוב, ואבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן. זאת אומרת, או מכאן ניתן להבין, שזה מצווה לכל אדם. אם זה מצווה לכל אדם, אז למה הוא מחזק את השאלה? אז למה אתה אומר שדווקא הכהנים, הנשיאים, מקריבים זה? עונה תשובה, שינצד יבט. אלא אמר קודש הבריך הוא אף על גבדי וחולה טלי עין נדבה, סליקו אלין אבנים לנשיאים. מה איתה? מה? בגין דעה ליבה דחענה אשתכחו. אמר קודש הבריך הוא, לטו נשיאים דליבה יוגס בהו, ויתו נלין אבנים דינון משתכחי הליבה דחענה, והתכפר עליו מגסות ליבהו. וכתיב, והיו הלב הארון ובואי לפני השם, ועל דב הנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים לכפרה עליו. הוא משיב, אלא אמר הקדוש ברוך הוא, אף על פי שבכולם תלויה הנדבה זו, תכאורה כולם צריכים את הנדבה, יביאו את אלה האבנים הנשיאים. למה? מה הטעם? הוא משום שהאבנים נמצאות על לב הכהן, אמר הקדוש ברוך הוא, יבואו הנשיאים שליבם גאה אליהם ויביאו אבנים אלה הנמצאות על לב הכהן והתחברו מגאוות ליבם. וכתוב, והיו על לב אהרון בבואו לפני השם. ועל כן הנשיאים הביאו את אבני השוהם וגומר לכפר עליהם. אז למה הם הביאו? מה התשובה? כי הם צריכים לחבר על גאוות הלב, אבנים אלה יושבות על הלב, ולכן הם הביאו אבנים אלו. האם כשמביאים את האבנים האלו מתכפר להם? התשובה היא, אנחנו לא יודעים. זה לא בטוח, אבל יש בזה מסוגלות. הרבה דברים שאנחנו עושים מבחינה חיצונית הם רק גירוי. כמובן שהנשיאים צריכים גם מצד עצמם לעשות עבודה. שין צדי ג' ובגין כך אשר נשיא חטא ודאי, ועשה אחת מכל מצוות השם אלוקיו אשר לא תעשה, נקמה דהוקמוה דעבר על מצוות לא תעשה. או דע אליו חטאתו, דבגין דליבי גס בה, לה אשגח בחטאי, ולבטר את ידה לה, ועבד מיני תשובה. ומשום זה אמר, משום זה אשר נשיא חטא, ודאי, ועשה אחת בכל מצוות השם, אלוקיו אשר לא תעשנה. וכמו שהעמדנו, שעבר על מצוות לא תעשה, או הודע אליו חטאתו,
כי משום שליבו גאה עליו, אינו משגיח בחטאיו, ורק אחר כך נודע לו ועשה עליו תשובה. תעשה עליו תשובה, ראוי מאוד להחזיק חזק, שכל מי שיש לו תפקיד של שררה, אפילו בביתו, ואפילו במשפחתו, יזהר מאוד שלא יגאה ליבו, וילך ללא גאוות הלב, שהגאווה מביאה את האדם לחטא, וזה דבר קשה, במיוחד הגברים, שיש בהם לא מעט גאווה, גאווה של מושל, יש גם גאווה רגשית, אבל גאווה של מושל, של אני אומר, אני עושה, זו גאווה שכמו מחליפה את הקדוש ברוך הוא, ולכן זה קרוב מאוד לחטא. בבקשה. מה זה גאווה רגשית? שאני מרגיש שמגיע לי, לא בגלל שאני מושל, אלא בגלל שאני מסכן. לפעמים בן אדם כל כך מסכן, שהוא מרגיש שמגיע לו הכל, כי הוא מסכן. והוא גאה במסכנות הזאת, עד כדי שהוא לא מבין למה לא נותנים לו כל מה שהוא רוצה, כמו ילד קטן, כמו חתול מיילל שמגיע לו. זו גאווה רגשית. ההתבטאות של הגאווה, מגיע לי. עושה מעשה כזמרי ומבקש שכר כפנחס. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. כיצד משה השפיע על העם לא לחטא? שאלה שנייה. מהו המדרג של השגה? ובמי זה תלוי בכל דור ודור? ומדוע? בכל דור ודור ומדוע? ממה אדם צריך לחשוש כאשר לומד תורה? שאלה רביעית. מדוע בכהן ועדת ישראל יש התנאיה לחטא? מלשון ואם, ואילו בנשיא כתוב אשר הנשיא יחטא, ללא התניה. מה זה מלמדנו על כל אחד מאיתנו? שאלה חמישית. מדוע דווקא הנשיאים הביאו את אבני השום ואת אבני המילואים לאפוד ולחושן? עד כאן היום, תודה רבה.